אנחנו נמצאים עכשיו בחוף הים בהרצליה, דרומית בעצם למחנה רשף. השעה עכשיו 21:55. אנחנו בזמן שקיעה, מה שאפשר לראות. אנחנו נבקש עכשיו מהצלם שלנו, ראובן, צלם לנו קצת שקיעה. תודה רבה. יש פה זוג חברים שלנו, דודי בן עזרא ולידור בק. נשארו ממש עוד כמה שניות אחרונות עד סוף השקיעה. מה צפוי מההמשך? מה הצפי? כאילו, מה הצפי אחרי השקיעה כמעט אין עוררין על זה שיהיה לילה. אין בטוחה לעניין הזה, אבל לפי כל ההשערות... מה אומרים המדינות ערב? מדינות ערב, גם המומחים במדינות ערב אומרים שבאמת רוב הסיכויים שאחרי השקיעה יגיע הלילה. הם פשוט אומרים את זה. מה מצפה לנו אחרי הלילה? האם הלילה יהיה שקט? אכן לילה שקט. בסופו של הלילה מומחים טוענים, פרופסורים כמובן, זה מקצועות שאנחנו לא כל כך... אני רוצה לשאול אותך, לקטוע את השידור ולשאול אותך מה... אתה יודע מאפיינים של אדמת החמרה? אני לא אשמע אותו באוזניה. אתה ראה שנייה אנחנו מסדרים? כן. מה המאפיינים של החמרה, של אדמת החמרה? ובכן... זה מספיק, לא טוב.